מה שלומך? בסדר גמור, תרגל. כן? לכבוד מה אנחנו צומחים? לכבוד מה? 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 אהלן! אהלן! ברוכה הבאה! מצוין, מה שלומך? חשבתי שתצלמו באוויר גם, איך אנחנו ככה עם המצנח. לא יוצא, אוקיי. הבטחתם יונה, על אש על בהתחלה על צליפה, באמת, אני דווקא מה זה לא, כאילו אפילו הסתכלתי. לא, כאילו הרגשה, הרוח הזו שצריך. נכון. לא, אבל אחר כך. אכפת לך שלא תהיה יותר רוח. אהלן. איך היה? היה מעולה. כן? בוא נשאל אותם. מה? איך היה? וואו, חוויה מטורפת. אני גאה בעצמי שלא פחדתי בכלל, גם לא בנפילה. אני גם לא פחדתי. הייתי עם עיניים פתוחות כל הדרך, זה היה מדהים. עידות אותך, אחלה גבר. יש לך שתי נשים אלופות בחיים שלך. היה מדהים, באמת. אני אעשה את זה שוב בטוח. תודה לכם על החוויה המדהימה. גם לכם. זה משהו שאפשר לתת. נכון. התחושה הזאת כשנופלים מהמטוס, אני כאילו, מבחינתי זאת הייתה החוויה המשקרת. אחר כך כאילו זה היה רגוע. נכון. פתאום כאילו אני ראיתי את עצמי מהצד, כאילו זה לא אני, איזושהי דמות פתאום שאתה...
כאילו... זהו, ואני ראיתי אותך גם קודם נוחתת, אבל רגע שיחקתם עם המרחות קצת? כן. עם אבא? כולם ביחד. תובבו אלינו. תודה רבה, שיהיה המון המון מזל טוב. תודה רבה שבאתם. ביי ביי. גם אני. תודה. I just like the sky.